שלום עליכם. אף על פי שעברה שבת של פרשת בו, ברצוני לומר עוד חלק שני לפרשה הזאת, דברים חשובים לדעת. קודם כל, פרשת בו, קוראים לה בו, פרשת בו, וזה רמז. בו הרי בית א' זה שלוש, לרמוז לנו שבפרשה זאת עדיין אנחנו נקרא אודות שלושת המכות האחרונות שנפלו על מצרים לקראת גאולתם של ישראל ממצרים. אז אנחנו מבינים שיש כאן עוד שלוש מכות. הלו הם, קודם כל מכת הארבה, אחר כך מכת החושך, ובסוף המכות, המכה העשירית, הלא היא מכת בכורות. כיוון שכך, יצא לי לשאול את עצמי, אם אנחנו קוראים בפרשה זאת עוד שלוש מכות, והלא בפרשת וערה של לפני הפרשה הזאת, קראנו אודות שבע מכות שנסתיימו במכת הברד. אם כן, למה פרשת בו צריכה להיות נפרדת מפרשת וערה? נראה לי שהיה צורך לעשות פרשה אחת שכוללת כל עשרת המכות. אלא ודאי, ככה ליבי אומר לי שוודאי יש תשובה לזה. ועל כל פנים, נדמה לי שאפשר לרמוז כאן שבכל זאת יש הבדל בין שתי הפרשיות האלה. פרשת וערה, כמובן קראנו עוד את המכות, שבע המכות. אבל בסוף, סוף פרשת וערה, אנחנו קוראים על מכת הברד, ושם דווקא קרה משהו נפלא. פרעו הרשע שחיזק את ליבו כל הזמן, שהראה את עקשנותו הגדולה, פתאום הוריד את הראש בפני משה ואהרון ואמר להם, אדוני הצדיק ואני ועמי הרשעים. יש כאן תהליך של קדושה די טוב. קודם כל מודה שהשם הוא הצדיק, לא הוא. ועוד כמובן זורק את העוון על עצמו ועל עמו, ואני ועמי הרשעים. ולפני כן הוא אמר, חטאתי לשם אלוקיכם. אז אנחנו רואים כאן מצב של תשובה. אבל אנחנו יודעים הלא שבמכה השמינית עוד פעם יחזק את ליבו ואז יתנהג בעקשנות עצומה ולא ירצה לשלוח את בני ישראל ממצרים. זה מראה שיש לנו כאן שני חלקים. החלק הגדול שנגמר בתשובתו החלקית של פרעה, ועכשיו אנחנו רואים את השינוי אפילו אחרי התשובה. רבותינו אומרים, אפילו תלמיד חכם, להבדיל אלף אלפי הבדלות, שפרש, היה תלמיד חכם ועכשיו הוא פרש, אין לו שום תקנה. בעיה גדולה. כאן אנחנו רואים שפרעו עשה תשובה, אבל התשובה לא הייתה שלמה, ולכן הוא נחשב לפורש. בעד סוף עניינו, בעד סוף הסיפור של פרעו מלך מצרים, הוא היה רשע. עד כדי כך שאפילו אחרי עשרת המכות ומכת בכורות, ששם הוא עצמו בא ואמר להם בחצות לילה, קם ואמר לבני ישראל, קומו צאו מתוך עמי, גם אתם, גם בני ישראל וכולכם, כל מי שצריך לצאת מרוב בהלה ובפחד. אבל אחרי כמה ימים אנחנו רואים שויהי בשלח פרעו את העם, שהוא יצא לרדוף אחרי עם ישראל ולהביא אותם למצב של כוונתו הייתה להשמיד אותם. על כל פנים, מה קרה לפרעו? הרי הוריד את הראש. למה התשובה שלו לא עשתה מעשה?
כמו שאני אומר לו, עשתה מעשה, באמת אנחנו מבינים שתשובה, תשובה אמיתית דורשת כמה דברים. דורשת כמובן את ההודעה, הרי אשר על זה אנחנו עושים וידוי כל יום בתפילה, כיוון שכמו שכתב רבנו יונה בספר שערי תשובה, הצעד הראשון בתשובה זה קודם כל להודות. כבר למדנו אודות יהודה בנו של יעקב אבינו, שנשאר בצדקותו הגדולה וקיבל מלכות על בני ישראל רק בגלל שהוא הודה ואמר צדקה ממני בעניין בסיפור של תמר. ולא זאת אלא, אנחנו רואים שפרעו הודה ואפילו אמר שהוא ועמו רשעים. מה חסר בתשובה הזאת? היה חסר שינוי מעשה. רבנו יונה בספר שערי תשובה אומר שהוא צריך אדם שחוזר בתשובה, קודם כל מודה, כמו שאמרנו, גם כן מאשים את עצמו, ובסופו של דבר חייב לשנות את מעשה ולקבל עליו קבלה לעתיד, כמו שאמרו חז"ל. וכאן פרעו לא השלים את המעשה שלו, הודה וכביכול חזר בתשובה והאשים את עצמו, אבל בסופו של דבר עוד פעם חיזק את ליבו. וכל זה למה? כי משמיים גרמו לכך שהוא יכביד את ליבו. וזה מה שהפרשה שלנו אומרת בהתחלה. ויאמר השם אל משה, בוא אל פרעו, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, למען שיתי אותותי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים, ואת אותותי אשר שמתי בם, וידעתם כי אני השם. אם כן, אנחנו מבינים שהקדוש ברוך הוא ראה שפרעו מוכן, חזר בתשובה כביכול, אבל מה הוא עשה? יכביד את ליבו. אבל השאלה נשאלת, ריבונו של עולם, הרבה מפרשים שואלים, אם השם יכביד את ליבו, למה אנחנו מאשימים את פרעו? במה חטא פרעו אם השם הוא זה שמכביד את ליבו? בעיה קשה. אלא שצריך להבין, לעניות דעתי, נראה לי שאפשר לומר לפי הבנת ימינו, שבאופן פסיכולוגי, השינוי מעשה הוא הדבר הכי קשה. אדם יכול להודות ויכול להגיד אפילו שהוא מאמין והכל, אלא שבסופו של דבר ברגע שהוא צריך להתנהג כאדם דתי, אז הוא חייב ממש לשלוט על הגאווה העצמית שלו. אז פרעו הייתה לו בעיה, הודה חלקית, עשה תשובה, אבל כשהגיע הזמן לשינוי מעשה, כלומר להוציא את בני ישראל ממצרים, זה היה מוריד את ראשו לפני עבדה ולפני כל מצרים, כאילו כביכול הוא זה שהוריד את הראש. הגאווה הפנימית שלו שנמצאת בליבו לא נתנה לו לזוז, וזה דבר שאנחנו רואים בקרב הרבה מעמי הארץ שאינם שווים בתשובה. אבל בינתיים נבין שזה הכוונה של מה שכתוב, כי אני הכבדתי את ליבו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יודע את טבעו של אדם, והוא יודע שהמצב מכביד את ליבו. אדם צריך בכל זאת להשתדל ולהתגבר גם על הכבדת הלב. אלא שהתורה קוראת לזה כביכול שהשם הוא זה שמכביד את ליבו. אבל למעשה, בגלל הגאווה של פרעו, לכן פרעו לא עשה מה שהיה צריך. על זה הוא צריך לתת את הדין. אני זוכר, פעם הייתי מבקר באוניברסיטה העברית בירושלים, בספרייה הלאומית. ושם נפגשתי עם איזה בחור, סטודנט למתמטיקה. ויצא לנו לדבר מדי פעם בפעם, בעניין דת. וכוונתי הייתה כמובן שיחזור בתשובה, הוא לא היה דתי. למה? תמיד אני אומר לו, מה איתך? אתה יודע שלהאמין בקדוש ברוך הוא זה הדבר הכי הגיוני, וכו' וכו'. ותמיד אמר, אני לא מאמין, לא מאמין. יום אחד, שוב הוויכוח, ובסופו של דבר האיש אומר לי, אני לא רוצה להאמין.
פשוט מאוד, לא רוצה להאמין. מה זה נקרא? כלומר, אם היה רוצה, היה יכול להאמין, אבל הוא לא רוצה להאמין. אדם שאומר, אני מאמין, אז הוא יודע שיש לו התחייבויות. זה בדיוק הבעיה של הרבה מן החילונים. למה אינם שווים בתשובה? הם לא רוצים לחזור בתשובה. למה? אם יחזרו בתשובה, זה יביא להם את החיוב ללכת להתפלל, להניח תפילין, לשמור שבת, והם כבר קשה להם לעשות את זה, ולכן מעדיפים להגיד לא מאמינים. למעשה, היה לי מקרה כזה עם אדם שהיה יקר לי מאוד, שהוא היה גר בקיבוץ כל ימי חייו, וכידוע, קיבוץ שלו, שכביכול אינם מאמינים. אז אני, כשהייתי מדבר איתו, אז כביכול אומר, אני לא מאמין בכלום. כופר בעיקר. יום אחד הוא אומר לי, אני כן מאמין. אז אמרתי לו, בוא, אני אביא לך תפילין. הוא אומר לי, לא, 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 לא. איך אני אעשה ליד החברים שלי בקיבוץ? זה אי אפשר. הרי לך מה שאמרנו. הכבדת הלב שהקדוש ברוך הוא עושה, בעיקר זה בא על אדם שהוא המשיך ברשעו, והעקשנות בליבו ויש לו גאווה, והוא לא מוריד את הגאווה שלו. עיקר התשובה זה קודם כל להוריד את הגאווה ולהוריד את העקשנות הטבעית. ואז זה נקרא לחזור בתשובה. כנגד כל אלה שמקיפים אותך, הן חבריך, הן משפחתך, הרבה עשו זאת ויצאו ועשו קידוש השם באשריהם ואשרי חלקם. וזה העניין. זה תהליך התשובה כפי שהסברנו, וזה הכבדת הלב כפי שהסברנו. על זה אני אגיד. נגיד אדם, המשנה אומרת במסכת יומה, פרק ת', שם כתוב, האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, אין מספיקים לעשות בידו תשובה. השאלה הראשונה שנשאלת על המשנה הזאת, אני כמה פעמים דיברנו על זה, למה פעמיים המשנה כופלת את דבריה? בידוע שדברי המשנה תמיד מדויקים. והנה כאן, האומר, אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, מה פעמיים להגיד אחטא ואשוב? ושאלה שנייה, אין מספיקים לעשות בידו, אין מספיקים בידו לעשות תשובה? איך זה ייתכן? הרי זה כמו להכביד את לב פרעו. אז אם השם אינו, אם משמיים לא נותנים להם לחזור בתשובה, קשה יהיה להאשים אותו. נכון שאולי הוא יגזים, אבל על כל פנים, החידה הקדוש אומר, הרב חידה עליו השלום, הוא אומר, אין דבר כזה. כל אדם אם יחזור בתשובה באמת מתקבל את תשובתו. אלא שהרבה פעמים שהתשובה היא קשה. למה? נגיד האדם יגזים ושוב חזר ושוב חזר. וגם ככה אם הוא רוצה הוא יכול לחזור בתשובה ותשובתו תתקבל. כמו שכתוב, ידו של הקדוש ברוך הוא פשוטה לקבל שווים. אבל מה שהתכוונה המשנה לעניות דעתי, ונדמה לי הרבה הסכימו לפירוש הזה, שבאומרם, המשנה באומרה, באומר אחטא ואשוב, אחטא ואשוב, מדובר באדם אחד שעושה לו תוכניות כבר. אדם בא לו היצר הרע, והוא אומר, אני אעשה חטא ואני אחזור בתשובה. אלא הוא כבר מחליט שאחרי שיחזור בתשובה, הוא ישוב ויחטא, ואז עוד פעם יעשה תשובה. זה כבר הוא עושה צחוק מהתשובה. אז על זה אפשר כבר להבין שאין מספיקים בידו לעשות תשובה. גם הלשון הזה בידו פירש בני רב מרדכי בן חיים, שהוא רב של קהילה גדולה בניו יורק, אז הוא הסביר שעל פי הלשון הזה אין מספיקים בידו לעשות תשובה, זה מראה שהדבר עדיין בידו, אלא שצריך יותר התגברות, יותר השתדלות. אפילו האדם הזה, זאת אומרת, אני אסביר את הדברים, זאת אומרת אדם שהוא התעלל במושג התשובה, ואומר אחטא ואני אשוב, ואחרי שאני אשוב אני אחטא עוד, אז כתוב אין מספיקים בידו, זאת אומרת עדיין בידו לשוב. רק מה זה יהיה יותר קשה? וזה הכוונה שאין מספיקים בידו לעשות תשובה, כלומר קשה לו.
אז זה אותו דבר גם כן אומרים על הכבדת הלב של פרעו, וזה העניין. אחרי שדיברנו את הדברים האלה, בואו נדבר קצת על המכה הראשונה שמובד בפרשה הזאת, מכת הארבה. אז מה כתוב? כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. זה נאמר כמובן לקראת תיאור המכה של הארבה. הארבה כידוע באו ואכלו כל מה שנשאר ממכת הברד. ודווקא כאן אנחנו רואים שאחרי שהקדוש ברוך הוא הביא את הארבה עליהם, עוד פעם נבהל מה שמו פרעו, ומה הוא אומר? השיב החזיר את משה ואת אהרון ואומר להם, לכו עבדו את השם אלוקיכם. אבל מה הוא מוסיף? מי ומי ההולכים? ואז כשאמר ככה, אז משה בפירוש אמר לו, אדוני, מה אתה אומר לי מי ומי ההולכים? כולנו הולכים, בנערנו, בזקננו נלך, בבננו, בבנותינו, בצוננו, בבקרנו נלך, כי חג השם לנו. ואז כתוב, היומר עליהם, יהי חן השם עמכם, רק ראו כי רעה נגד ביניכם. מהסס, מהסס, זה לא קל בשביל פרעו להוריד את הראש. אז לכן הוא אומר, לכו נא הגברים ועבדו את השם, ותשאב, אז ויגרש אותם את פני פרעו. ואז באה מכת, החושך, ויש על זה הרבה מה לדבר, ואין כאן הזמן בשביל לדבר על זה. וכמובן אחר כך מכת בכורות, וכאן כיוון שפרעו פחד על מותו, הוא עצמו שהיה בכור, ועל זה שבנו עצמו היה בכור ומת במכת בכורות, יצא ומחפש את משה ואת אהרון, ויאמר, קומו צאו מתוך עמי. ועם ישראל, הגמרא מביאה מחלוקת האם יצאו בחצות לילה או יצאו בבוקר, אבל כתוב בפסוק ממחורת הפסח יצאו בני ישראל ממצרים, מכאן שהגאולה הייתה בבוקר, אבל יש מי שסובר שהגאולה התחילה כבר מחצות, אלו ואלו דבריהם, דברי אלוקים חיים. אם כן, לקראת הגאולה הזאת, אני רוצה רק לומר עוד איזה מילה בעניין מכת הארבה. למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. היה איזה מקובל גדול לפני כמה מאות שנים, רבי שמשון מאוסטרופולי. והוא אומר, למען שיתי כמו שתי אותות, כמו אותיות. שתי אותיות, למען שיתי אותיות אלה, למען שיתי אותות אלה, אותותיי אלה בקרבו של פרעו. אז מה פירוש? אז הוא הסביר בצורה כזאת, פשוט נחמדה מאוד, טוב לדעת את זה. ידוע למשל, ידוע שיש חוק בדקדוק. אותיות א', ה', ח', עין, אלה אותיות מתחלפות. ולמה? בגלל שהאות עין יוצאת מן הגרון והיא קשה קצת יותר. למשל האשכנזים קשה להם לבטא את העין. במקום זה הם אומרים א', הם לא מצליחים להגיד עין, אומרים עין. עוד, יש עוד כלל בדקדוק, שאותיות מתחלפות גם כן באותיות בומף, אותיות שיוצאות מהשפתיים. בית למשל, מתחלפת בפה. למה מתחלפת בפה? תביא איזה ערבי פלסטיני כביכול, תשאל אותו, תגיד פרעו, הוא לא יכול להגיד פרעו, הוא יגיד ברעו. למה? אצלו הוא יכול להגיד בית, אבל לא יכול להגיד פה. אז הבית והפה מתחלפות. אם אתה תוריד את העין של פרעו ותשים במקום האלף, ותוריד את הפה של פרעו ותשים במקום הבית, הרי לך אותיות בומף שהתחלפו, ואותיות אלף אחת עין שהתחלפו, יוצא לך שמכת הארבה הלא היא פרעו. ארבה זה פרעו. אז זה הכוונה, הוא מפרש, כמובן זה רמז נחמד, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. אז הוא מסביר שיתי מלשון שתי, אותותיי, שתי אותיות. מה הם שתי האותיות? בית ועין, בית ופה כלפי פה, ואלף כלפי עין שהתחלפו. ואז יש לך שארבה, זה הכוונה למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, במיוחד בשביל פרעו. אבל יש עוד דבר שצריך להוסיף כאן.
ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך את אשר התעללתי במצרים. למה דווקא במכת הארבה, שהיא לא מתמודדת הרבה עם שאר המתות, עם שאר המכות, הרי מכת הברד, מכת הדבר, מכת הערוב, יותר קשות ממכת הארבה. כן, למה דווקא כאן ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך? בגלל פירשו כמה מפרשים שבאמת מכת הארבה, הארבה עצמו זה עבד לרצונו של הקדוש ברוך. ובעל התורים הביא דבר נחמד שכדאי לדעת, אז הוא הביא שלמשל בעניין הארבה, כשהפסיק כתוב וינח הארבה, על כל ארץ מצרים, וינח הארבה. מתי נח? ביום שבת. יום שבת לא היה יורד הארבה, כי הוא עושה רצון השם, בשבת לא עובדים, זה הכל. איפה מצאנו פסוק שגם כן נקרא בו וינח? אומר בעל התורים, וינח ביום השביעי, שזה שבת קודש. וכאן שבשבת הארבה לא היה יורד. זה הזכיר לי מה שבמרוקו, האור החיים הקדוש, לפני 350 שנה, רבי חיים בן עטר, שהיה חי במרוקו, הוא היה צדיק גדול, צדיק יסוד עולם. והוא נתן לנו את הפירוש, אור החיים הקדוש. באותו זמן, כל שנתיים, שלוש, הייתה מכת הארבה במרוקו. והייתה גורמת נזקים עצומים. אבל מה, היהודים היו נהנים מזה, כיוון שהרבה מהם היו יושבים ואוכלים את הארבה, בחושבם שזה סוג כשר. ידוע שיש בהרבה סוגים של הרבה, יש הרבה כשרים, ואולי יש אחד או שתיים שלא כשרים. האור החיים הקדוש הסתפק שמה הרבה הוא לא מאלה של הסוגים הכשרים, אז הוא הודיע לכל יהודי מרוקו שאסור להם לאכול את זה כי יש ספק. והם שמעו לו. מהיום ששמעו לו ולא אכלו יותר, הפסיק הרבה לרדת בארץ מרוקו לפחות כ-30 שנה. וזה מגלה לנו שמכת הארבה היא כולה מכה של שעושה רצונו של הקדוש ברוך הוא. וזה כמו שכתוב ינח הארבה וינח ביום השביעי, כפי הרמז שהביא לנו בעל התורים. דרך אגב, הרמב"ן עליו השלום כתב בשם רבנו חננאל שגם במצרים היה יורד הארבה, אבל מאז משה התפלל על הארבה שיפסיק ליפול, שיפסיק לרדת, לא נפל בארץ מצרים עד היום. ואפילו כשירד לתוך ארץ ישראל והיה נכנס דרך גבול מצרים, לא גרם לנזקים. וזה שוב מראה שהארבה גם כן היה עושה רצונו של הקדוש ברוך הוא, כפי הנהגתו של משה רבנו, שכבר גזר עליו גם כן ברצון השם שיפסיק לרדת. אם כן, למדנו כמה דברים כאן, יהיה רצון שהדברים האלה שאמרנו, יהיה רצון שיהיו גם כן לנחת רוח לכל אלה השומעים. שבת שלום לכולם ותהיו בריאים, אמן.